שלום לכולם ולכולן וברוכים הבאים לשיח על הרב תרבותיות בגנים. אני הילה, סטודנטית לתואר שני בייעוץ חינוכי באוניברסיטת תל אביב, והפודקאסט הנוכחי הוא פרויקט הגמר שלי. אני ברקע המקצועי שלי גננת לילדים עם אוטיזם מזה 6 שנים, ובמסגרת הלימודים השתתפתי בקורס של חינוך וייעוץ בחברה שהיא רב תרבותית. כתבתי סמינריון על הדרכים שגננות משלבות תכנים רב תרבותיים בגני התקשורת, והיום אני כאן כדי שנדבר על חינוך לרב תרבותיות, כבר בגיל הגן. הגן הוא בעצם המיקרוקוסמוס של החברה כולה, ואני מאמינה בכוח שלנו, הגננים והגננות, להנחיל ערכים של שוויון עוד בגילאים המוקדמים, כאלו שיתמכו בהתפתחות התקינה של הילדים, בדגש על התפתחות הזהות האישית והחברתית, ויאפשרו להם לממש את הפוטנציאל הטמון בהם. אז בואו נתחיל. היום אנחנו נעשיר את הידע שלנו על רב תרבותיות. נבין מהו בכלל חינוך לרב תרבותיות. למה הוא נחוץ? מה הקשר שלו להתפתחות הזהות של הילדים? ואני אארח היום את שיר, שהיא גננת ותיקה, היא תספר לנו על העבודה שלה בגני הילדים, ואני מקווה שאתם ואתן תצאו מכאן עם כלים וידע שתוכלו ליישם בשדה החינוכי. אז אם ככה נסתכל על מדינת ישראל, מדינת ישראל היא מורכבת מחברה מרובת תרבויות, חברה של מהגרים שבמשך השנים היא גדלה, והיום היא מכילה קבוצות ומגזרים ששונים זה מזה. אם נסתכל ממש על הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אנחנו נראה שבספטמבר 2023 אוכלוסיית ישראל מנתה כ7 מיליון תושבים יהודים, הם בעצם 73% מהאוכלוסייה. נראה שיש גם כ2 מיליון תושבים שהם ערבים, הם מהווים 24% מהאוכלוסייה, ו549 אלף תושבים שהם אחרים, שהם מהווים 6% מהאוכלוסייה, והם מסווגים כנוצרים לא ערבים, או שהם לא מסווגים לפי דת בכלל במרשם האוכלוסין. בכל שנה מגיעים לארץ ישראל ומהגרים ועולים מכל העולם. בשנת 2022 נסתכל עלו לארץ כ75 אלף עולים, בעיקר ממדינות ברית המועצות לשעבר ומעט מארצות הברית ומצרפת. העלייה הזו היא נחשבה לשיא במספר העולים מאז שנות ה-2000. לאורך השנים מדינת ישראל קלטה להרבה עולים ממדינות שונות ומקבוצות שמחזיקות בתרבות אתנית שהיא שונה. אני קצת אסביר לכם מה זה אתניות. אתניות היא מרכיב בזהות האישית של הפרט. הפרט משתייך לאיזושהי קבוצה שמחזיקה במנהגים, בשפה, במורשת, בהשקפות תרבותיות. זה מה שבעצם מייחד את הקבוצה הזאת ומבחין אותה מקבוצות, מקהילות אחרות שנמצאות מסביבה. והקבוצה הזאת היא שואפת להביא לידי ביטוי את הזהות האתנית שלה. הזהות הזאת היא מושפעת מאידיאולוגיות, מאינטרסים, מהמעמד של התרבות הזאת בתוך החברה כולה. וזה מה שבעצם מאפשר לפרט את התחושה של השייכות, מאפשר לו לפתח ערך עצמי. ובגלל זה יש לחברה תפקיד מאוד משמעותי בליצור את הפסיפס הזה, של כל הקבוצות האתניות שמרכיבות את החברה ולתת להם ביטוי שוויוני. בעצם הן מחפשות לבטא את הייחוד התרבותי שלהם. אם אנחנו מסתכלים על מדינת ישראל, בעבר היא דגלה בלקחת את כל התרבויות השונות ולאחד אותם לתרבות אחת. זה היה נקרא בעצם כור היתוך. ועם השנים גברה המודעות לקיים גישה שהיא רב תרבותית. גישה שהיא מבינה שיש הבדלים בין קבוצות שונות בתוך החברה, והיא רוצה לקדם ערכים של שוויון לכל התרבויות האלו בחברה. גישה שמעודדת את כל הקבוצות לשמור על הזהות הייחודית של המדינה ממנה הם יגרו, ותוך כדי גם להשתלב בתוך החברה הקולטת. הגישה הזאת היא באמת בעצם נקראת גישה של אינטגרציה, של הגירה. ואם אנחנו נסתכל על זה, אז לפעמים יכול לקרות מצבים מאפיינים של התרבות המקור עלולים לעמוד בניגוד לאינטרסים, לערכים ולמיתוסים שמיוצגים במרכז הפוליטי של התרבות הדומיננטית של החברה הקולטת. הגישה הזאת של הרב תרבותיות היא מעמידה במרכז את הפרט. היא מאמינה שאם אנחנו ניתן לו איזושהי ראייה שוויונית זה יכול להטיב איתו. בעצם בשביל בכלל לתת הזדמנות לקבוצות השונות ולתת להם לכבד אותם, לתת להם הזדמנות שוויונית, אז צריך בכלל להכיר את הקבוצות האלו. אז בעצם אותם הקבוצות האלו שאני מדברת עליהם, הם אותם הילדים של העולים, אותם העולים הגיעו לתוך המערכת החינוכית.
ועכשיו אנחנו בעצם מדברים על חינוך לרב תרבותיות. המגוון הזה הוא בעצם מה שהביא לבמה את החינוך לרב תרבותיות. החינוך הרב תרבותי הוא החל בשנות ה-60 של המאה ה-20, הוא צמח מתנועות של זכויות אדם, מתוך איזושהי מטרה להבנות מחדש מערכי כוחות חברתיים, לתת היבטים של חופש, של צדק, של שוויון, של הוגנות, לתת מענה לדרישות, לצרכים ולשאיפות של הקבוצות השונות בחברה. הגישה הזאת היא מאמינה שצריך עוד מגיל צעיר לחשוף את הילדים למגוון התרבותי ולתרומה הייחודית של כל הקבוצות השונות לתרבות, להיסטוריה, לפוליטיקה המקומית. היא לא רואה בקבוצות האלו איזשהו איום או קושי או מעמסה על החברה, להפך, היא רואה בריבוי תרבויות הזה יתרון, היא רואה בזה כוח, היא רואה בזה למידה. אם נסתכל על החינוך לרב תרבותיות, זה מתייחס למגוון רחב של תוכניות לקידום של ערכי שוויון בקרב נשים, בקרב קבוצות אתניות, להט"בים, אוכלוסיות עם הכנסה נמוכה, מיעוטים שפתיים, אנשים עם מוגבלויות. הגישה הזאת מאמינה שאם אנחנו נפתח את הידע ואת הכישורים של הקבוצות, אז הם יוכלו לתפקד באופן מיטיב בחברה שהם משתייכים אליה. אני אתן לדוגמה את הצבא שלנו שגייס עכשיו בוגרים עם אוטיזם לתפקידים טכניים ומשמעותיים בצה"ל, והשנה הם קיבלו מצטייני נשיא. בעצם הצבא ראה את הפוטנציאל שטמון בהם ואפשר להם לממש את הפוטנציאל שלהם. מדינת ישראל שהיא שואפת להנחיל גישה שהיא רב תרבותית, היא ממש עיגנה בתוך החוק של החינוך הממלכתי סעיף שמדגיש את הגישה של החינוך לרב תרבותיות. היא אמרה שאני ממש מצטטת, להכיר את השפה, התרבות, ההיסטוריה, המורשת והמסורת הייחודית של האוכלוסייה הערבית ושל קבוצות אוכלוסייה אחרות במדינת ישראל, ולהכיר בזכויות השוות של כל אזרחי ישראל. אם אנחנו מסתכלים על המערכת החינוכית, בואו נדבר על הגיל הגן. הגן זה המסגרת הראשונה שילד נכנס אליה. לגן יש תפקיד כל כך משמעותי בלהבנות את אבני היסוד בכל התחומי ההתפתחות של הילד. זה הבסיס להתפתחות שלו בעתיד. הגננת יש לה את המקום להקנות ידע, לטפח הישגים לימודיים, לחנך לערכים, לחזק את הדימוי העצמי של הפרט, לפתח את האישיות שלו. אני רוצה רגע להגיד שאני מדברת פה על גננת, אבל באמת יש איזשהו רוב של נשים בתוך הגיל הרך, אבל כן, אני גם מתייחסת לגננים, אז ככה חשוב לי לומר את זה. אז כשאנחנו מסתכלים על מערכת החינוך, היא נקודת המפגש הראשונה של מגוון ילדים, ממגוון תרבויות אתניות שונות. הגן הוא המיקרוקוסמוס של החברה, והמערכת החינוכית הזו היא מורכבת לרוב מילדי רוב לצד ילדי מיעוט, שהם משתייכים למשפחות שמחזיקות במנהגים, בשפה ובנורמות שהן שונות מקבוצת הרוב. התרבויות האלו יכולות להתנגש זו בזו, וזה ממש יכול להשפיע על הילד הצעיר בכל מה שקשור להתפתחות של הזהות שלו, התרבותית שלו, החברתית שלו בתוך החברה. אז אם אנחנו מדברים קצת על מחקר, אז החוקרים מדגישים ממש את החשיבות לחינוך לרב תרבותיות החל מגילי הגן המוקדמים, כדי לאפשר את המקום הזה למגוון התרבותי, ולאפשר לילדים להבין שיש אנשים ששונים מהם במראה, בלבוש, בשפה, במנהגים, באמונה שלהם, ושזה בסדר השוני הזה. בכלל בשביל שההכרה הזאת תתאפשר בתוך המערכת החינוכית, הדמויות החינוכיות צריכות לגלות אמפתיה, הן צריכות לגלות רגישות למגוון התרבותי של הילדים, הן צריכות להתחשב ולהכיר את העולם שהגיעו ממנו הילדים, ככה באמת תתאפשר למידה חינוכית משמעותית, ככה ילדים יוכלו לממש את הפוטנציאל שטמון בהם. ג'יימס בנקס, שהוא נחשב אבי התיאוריה של החינוך לרב תרבותיות, הוא ממש מציע בצורה פרקטית להתבסס על 5 ממדים לחינוך לרב תרבותיות. דבר ראשון, להסתכל בצורה ביקורתית על הידע הקיים, מנקודות מבט, להסתכל על הידע שמלמדים את הילדים, ממה הידע הזה מושפע, אולי לפעמים מדובר בידע שהוא מוטה. דבר נוסף, לשלב תכנים מגוונים ודוגמאות ממגוון תרבויות כשאנחנו מתמקדים בהוראה. דבר שלישי, פדגוגיה של שוויון, זאת אומרת איך אנחנו מתאימים את דרך ההוראה למגוון הילדים, מקבוצות שהן מתרבויות שונות, ממגדרים שונים, ככה אנחנו מקלים על ההזדמנות שלהם להישגים אקדמיים.
דבר רביעי, ארגון שהוא מקדם שוויון מגדרי, גזעי ומעמדות חברתיות, חייב לבחון אותו, את הארגון עצמו, לחשוב איך בתוך הארגון מתייגים קבוצות שונות, איך אנחנו בכלל ברמה הצוותית של זה. דבר נוסף זה להפחית דעות קדומות באמצעות שיטות בחומרי ההוראה, אנחנו ממש נדבר על איך עושים את הדברים האלו. יש איזשהו פער בין השיח על הרב תרבותיות במרחב הציבורי לבין היישום בשטח החינוכי, והמפתח לפער הזה הוא טמון בהכשרה שלכם, הצוותים המחנכים את הילדים, ובגלל זה אנחנו כאן היום. אתן הגננות פועלות בגן מתוך תפיסת העולם שלכן והניסיון המקצועי שלכן, לכן חשוב להכשיר אתכן לחינוך לרב תרבותיות. אתן נדרשות בסוף להתמודד עם היחס האישי כלפי השונות התרבותית, ואתן צריכות קודם כל לפתח את הרגישות התרבותית הזאת, ובואכן לחנך ילדים בתוך המציאות הרב תרבותית. כדי שאתן תדעו איך עושים את זה, אתן צריכות להכיר את התרבויות השונות של הילדים. זאת אומרת, מאיפה המשפחות מגיעות, מאיפה הילדים הגיעו, מאיזה קבוצות, מה תפיסות העולם שלהם, המנהגים, הנורמות, הערכים, דפוסי ההתקשרות שלהם. ככה אתם תוכלו להבין את העולם של הילדים, את הבית של הילדים. זה בעצם מה שיאפשר לכם לחנך לתוך ערכים של שוויון, של הקשבה, של דיאלוג, הקשבה ממש לכל הקולות השונים. בעצם זה הבסיס להתמודדות מיטבית בתוך המציאות הרב תרבותית. אתן סוכנות החברות במקום הזה. אתכן הילדים פוגשים לראשונה במסגרת, ולכן יש את ההזדמנות להיות רגישות לתרבות של הילדים, לחנך אותם למציאות שהיא רב תרבותית, כזאת שרואה את המגוון, כזאת שנותנת הזדמנות להתפתחות, היא נותנת לילדים את ההזדמנות הכי טובה לפתח את הזהות שלהם, היא נותנת את ההזדמנות להפחית דעות קדומות שכבר מתפתחות ממש בגילי הגן המוקדמים. אז היום אנחנו נפגוש גננת לילדים עם אוטיזם, שתשתף אותנו בגישה הרב תרבותית שהיא מיישמת לאורך כל שנותיה בחינוך. נלמד כלים פרקטיים ליישום בשטח החינוכי, אבל שנייה לפני שנצלול לכלים ונסביר את המשמעות של חינוך לרב תרבותיות. אני רוצה דווקא לדבר על החינוך המיוחד. יש כל כך הרבה ילדים בתוך המסגרות של גני התקשורת, ואנחנו מדי שנה רואים את העלייה, וזה גם מצריך רגע לעצור ולדון בסוגיית הרב תרבותיות גם במוסדות של החינוך המיוחד. המוסדות האלו מכילים ילדים מרקעים אתניים מגוונים, ואנחנו יודעות שילדים על הרצף האוטיסטי מתמודדים עם הפרעה נוירוביולוגית התפתחותית שהיא משפיעה על ההתפתחות שלהם גם בהקשרים שהם בין אישיים, חברתיים, שפתיים ותקשורתיים. אנחנו יודעות שלילדים עם אוטיזם יש קושי בהבנת הסביבה החברתית שאליה הם משתייכים. הם זקוקים לתיווך כדי להבין את הסביבה שלהם ולהצליח להשתלב בסביבה בצורה המיטבית ביותר. לכן הגננות במסגרת החינוכית יש לכן הזדמנות ליצור עבורם סביבה שהיא תומכת, שהיא מכילה, שהיא מתווכת ויוצרת חיבור בין המסגרת לבין הבית, שהיא מאפשרת לילד ביטוי אישי, פיתוח זהות עצמית וחברתית. ככה באמצעות התכנים בעצם שאתם תבחרו לשלב בגנים. אם אנחנו נסתכל על החלק המחקרי, יש מעט מחקרים שמתמקדים בהקשר של חינוך לרב תרבותיות בקרב ילדים עם אוטיזם, והמעט שכן קיימים מדגישים את החשיבות להיות קשובים לתרבות של הילדים, ללמוד מהחוויות חיים שלהם ומהחוויות של המשפחות שלהם. בעצם נשות חינוך, כשאתן שואפות לשפר את החיים של הילדים עם האוטיזם, אתן צריכות לקחת בחשבון שיקולים שהם חברתיים, תרבותיים, שקשורים לבתים של הילדים, כמו שאמרתי. באמת המשפחות האלו, אם נתמקד רגע בהם, אז הן מתמודדות עם אתגר שהוא כפול, עצם היותן מצד אחד קבוצות מיעוט שמגדלות ילד עם אוטיזם, מצד שני בעצם. ובגלל זה כל כך דורש את הרגישות הרבה שלכן עוד יותר. אז היום אנחנו נפגוש את שיר, גננת ותיקה שמחנכת ילדים על הרצף האוטיסטי. שיר עבדה איתי בגנים לאורך השנים, ולא פעם נפעמתי מהגישה הרב תרבותית שהובילה בגן, והיום הזמנתי אותה לשתף על הגישה, וביחד נשוחח על כלים אפשריים שאתן הגננות תוכלו ליישם בשטח החינוכי. אז שלום שיר.
שלום הילה. מה שלומך? בסדר, מתרגשת. ממש, איזה כיף לפגוש אותך. אז אני ושיר עבדנו ביחד לאורך השנים, עבדנו ביחד גן, ולא סתם באמת בחרתי להביא את שיר לכאן, הזמנתי אותה, כי באמת לאורך הדרך התרשמתי מהגישה הרב תרבותית שלה, ואני חושבת שזה יכול להיות מאוד מאוד משמעותי. אז שיר, בואי אל תספרי לנו על עצמך, רגע קודם כל תספרי לנו על הרקע המקצועי שלך. אז אני התאהבתי בחינוך, בחרתי את זה, והתחלתי עם הגיל הרך, והתאהבתי בגיל הרך, ואמרתי שם אני רוצה להיות. ואז בחלק מהדרך שלי פגשתי ילד על הרצף, והתאהבתי באוטיזם, וככה הכל השלים את זה שלאט לאט התקרבתי, והפכתי להיות גננת בגני תקשורת. התחלתי מהחינוך הרגיל, חינוך קיבוצי, אחרי זה גם חינוך פרטי, אבל בסוף הגעתי למקום שהיה לי הכי נכון והכי טוב, וזה באמת גני התקשורת. איזה כיף. אז בעצם עברת כמה וכמה גנים, כמה שנים בעצם את בגני התקשורת? בגני התקשורת אני 8 שנים, אני עוסקת בחינוך כבר עוד מעט 13 שנה. וואו, משמעותי. איך היית מגדירה את התרבות האתנית שאת משתייכת אליה? אני גדלתי בבית מאוד פתוח, ואני יהודייה, גדלתי בבית יהודי, ישראלי, שתמיד דיבר והיה פתוח לשיח תרבותי, בגלל שאנחנו, אני חושבת, חיים במדינה כזאת. וגדלתי על היסטוריה כזאת, שאלינו למושבה ששם גדלתי, מושבת יבנאל, הגיעו עולים חדשים, וסבתא רבתא שלי היא זאתי שקיבלה אותם, ומעברות, ועל זה בעצם גדלתי. ואז למדתי בבית ספר שהוא נחשב בית ספר רב תרבותי, בית ספר כדורי, וגם שם פגשתי את זה לאורך כל שנותיי כתלמידה. ואני חושבת שזה משהו שטבוע בי, וככה גם הפכתי להיות אשת חינוך שכזו, שמסתכלת ורואה כל אחד כמו שהוא, ורוצה להכיר אותו כמו שהוא. את ממש כבר צללת לנושא שלנו. אז בעצם כשאת מסתכלת על חינוך לרב תרבותיות בתוך הגני תקשורת, איך את רואה את זה? מה הגישה הרב תרבותית שלך בתוך הגנים? אני אתחיל מזה שתמיד, אני חושבת שבתוך האינסטינקט שלי כגננת וכאשת חינוך, אני תמיד אומרת שאני אשת חינוך הרבה יותר מאשר אני גננת. זה לראות את האדם כמו שהוא. וכל ילד מגיע מבית. גם אם זה בית שמאוד דומה לבית שלי, עדיין זה בית שהוא אחר. ואז אני גם פוגשת תרבויות אחרות. גם אם זה בית יהודי כמו שאני גדלתי ומי שאני, עדיין התרבות היא תרבות אחרת. וזה מה שמוביל אותי להסתכל, זה שכשאני מקבלת ילד לגן, אני קודם כל פוגשת את ההורים שלו. ואז אני כבר לומדת מאיזה בית הוא מגיע. ומזה אני יכולה לצמוח, לראות איך אני מביאה את זה גם לתוך הגן. אני יכולה להגיד שהדבר שהוא הכי חשוב לי כגננת, זה להביא את הילד ואת הבית שלו גם לתוך הגן. כי בסופו של דבר גן ובית הולך ביחד, אין גן לבד ובית לבד. זה גן ובית, הילד הוא ילד שגודל בבית והוא מגיע לגן. אז ככל שאני כגננת אקח את זה יותר ואשתמש בזה יותר, ככה הילד יהיה במקום הכי בטוח והכי נכון לו. גם ככה בעצם הוא יתפתח בצורה המיטבית ביותר. נכון. את יכולה קצת לספר לנו על המגוון של הילדים שפגש לאורך הדרך? אני יודעת ככה שגם אנחנו עבדנו בגן שהוא, הקבוצה שם הייתה מאוד מגוונת מבחינה אתנית. תספרי לנו על הקבוצות של ליווית. וואו, אני לאורך הדרך יצא לי לא מעט לפגוש תרבויות שונות. זה מתחיל מזה שהגעתי לגן בקיבוץ. בקיבוץ זה שונה מאיפה שאני גדלתי, ולמדתי איך לעבוד בתוך הקיבוץ. בקיבוץ פגשתי ילדים שהם חצי נוצרים וחצי יהודים. אז בבית שלהם יהיה לקראת הקריסמס למשל, יהיה עץ.
אז איך אני יכולה לא להביא את זה לתוך הגן ולדבר איתו על זה שאצלו בבית קורה משהו? אז הייתי מעלה את זה בתוך הגן ומספרת שלילד הספציפי הזה בבית עכשיו מתחילים להתכונן לקראת חג שהוא חוגג בבית שלו. יש בתים שלא יפגשו את זה, ואם הבית מאפשר אז גם בכלל הייתי לפעמים מגיעה לתוך הבית והיינו מראים את הילדים. בקיבוץ זה יותר מקובל ללכת להתארח בבית של אותו הילד כדי לראות ולחוות, שהחברים יחוו. אבל כשלמשל היה לנו את זה לי ולך בגן שלנו, אז הבאנו את הקריסמס לתוך הגן. הבאנו את זה, הבאנו את סנטה קלאוס שהוא חילק מתנות, הבאנו את העץ, ככה טעמנו את זה ממש בטעימה. אנחנו לא לומדים על החג, זה לא חג של כולם, אבל זה חג משמעותי לאחד הילדים בגן, ואנחנו רואים כל אחד כמו שהוא, וזה היה לי מאוד מאוד חשוב להכניס את זה לתוך הגן. אנחנו נעשה רגע סדר, בעצם בקבוצה הזו שאנחנו מתארות היו 9 ילדים, נכון. ש3 מהם אני חושבת חגגו את אחד חגג קריסמס, כי הוא היה גם נוצרי, אבל הוא גם היה רוסי, אז היה לו גם נוביגוד. אז הכנסנו לתוך הגן גם את התרבות הרוסית, כי בעצם יש ילדים שמכירים את ה-New Year, אבל הם לא מכירים את זה כ-New Year, הם מכירים את זה כנוביגוד. אז הכנסנו לגן את הנוביגוד, ובאמת בטעימה, ופה ההורים מאוד מאוד עזרו לנו. הם הביאו לנו לתוך הגן אוכל שאופייני לחג, מה שאצלהם בבית קורה, ובאמת בטעימה, זה לא משהו שמלווה כמו כל חג, זה לא כמו שלומדים על סוכות, זה לא כמו שלומדים על חנוכה, אבל הכנסנו את זה תמיד כמשהו קטן, כדי לתת את התשומת לב לילד שחוגג את זה, וזה גם מקרב אותו גם לגן, וזה מחבר אותו לבית שלו, הכל ביחד, זה מין מעגל כזה, ולי כגננת זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז באמת פגשתי, היה לי בגנים גם נוביגוד וגם קריסמס, והיו לי ילדים אריתראים שהכנסנו קצת את התרבות, שכמה שההורים שיתפו פעולה, גם זה תלוי מאוד גם בהורים. היה לי ילדים מוסלמים שהיינו מזכירים את החגים המוסלמים, וגם ילדים שהם מוסלמים אבל הם לא ערבים אלא הם צ'רקסים, והתרבות היא אחרת. כשאתה מוסלמי אז התרבות היא אחרת, כמו שאנחנו יהודים, כל אחד יש כאלה דתיים יותר ויש דתיים פחות, אותו הדבר גם אצל המוסלמים. אז ההורים הביאו איך קישוטים למשל את הרמדאן, אז הזכרנו חודש שלם את הרמדאן, מאוד מאוד בקטנה, זה שמה קורה אצלהם בבית, שאמא ואבא צמים, ובערב יש ארוחות מאוד גדולות ומשפחתיות, וזה ככה הרבה ימים, עד שמגיע השיא בעצם, וזה החג שלהם. ואז קישטנו את הגן, ההורים הביאו דברים שמקשטים את הגן, זה המון. בשביל שאני אכניס את זה לגן, אני חייבת את שיתוף הפעולה של ההורים, בשביל שזה יהיה מוצלח. אז שיר, את אומרת פה בעצם כמה דברים, גם המקום של הציון וחגיגת חגים, היו גנים שבעצם ממש חגגתם את הרמדאן, זה בעצם אני מבינה שזה גנים ששם באמת מרבית הקבוצה, נכון. היו ילדים שחגגו בבתים שלהם את הרמדאן. היו 3 ילדים שחגגו רמדאן, אז הרגשתי ממש את הצורך, גם ניצלתי את ההזדמנות, כי היו לי הרבה מטפלות, בגני תקשורת יש גם מטפלות, יש קלינאיות תקשורת, מרפאות בעיסוק, גם במקרה העמיתה שלי הייתה גם כן צ'רקסית ומוסלמית, אז בעצם הבאנו את זה ממש לנוכחות בתוך הגן, במקרה הספציפי הזה שהיו לי 3 ילדים, 3 ילדים מתוך 8 זה הרבה. אז כן הרגשתי את הצורך להכניס את זה הרבה יותר, אבל עדיין במידה, כי צריך לזכור, אנחנו בגן יהודי, אנחנו לא בגן מוסלמי, והדגש כן היה הרבה יותר על החגים היהודיים מאשר על החגים המוסלמים, אבל כן הרגשתי את הצורך להכניס את זה הרבה יותר, לעומת שכשיש לי ילד אחד, כשיש ילד אחד זה תמיד יהיה הרבה יותר מזערי. אני אתן דוגמה, למשל היה לי ילד אתיופי, ילד אתיופי שבעצם הוא יהודי, אבל האתיופים יש את הסיגד, שזה משהו שהוא חג שהוא רק שלהם, שזה בעצם היום הקדוש שלהם, שהם הצליחו לעלות לארץ ישראל, יש צום, הבית הוא בצום יום בערב חג בעצם, הערב חג מסתכם בעצם בחגיגה, במאכלים מאוד מסוימים,
וזה מין טעימה, עשיתי את זה ממש בטעימה, שמנו מוזיקה מתאימה, וצבענו את הדגל של אתיופיה, וסיפרנו קצת את הסיפור של המסע שהם עשו, באמת מין טעימה כזאת, לא איזה משהו שהוא עכשיו הילדים יחזרו הביתה וידברו רק על זה, אלא שהם ידעו שקיים אצלנו בגן ילד שעכשיו קורה אצלו משהו אחר בבית, ואנחנו נותנים לו את המקום הזה. אז מה שאת אומרת, משהו שגם אתן כל המאזינות שלנו ומאזינים יכולים באמת לקחת את המקום הזה, שאפשר בעצם לציין את החגים או לחגוג אותם, יש כל מיני דרכים לבטא את המקום הזה של הילדים, את מה שקורה אצלם בבית מבחינת החגים, ואני חושבת שיר גם את העלית פה קצת את המקום גם של המאכלים, אז אני כן גם מתייחס לזה, גם את שיתפת ככה דיברתם על זה בגן, וגם אני בעצם פגשתי את זה בסמינריון, כשראיינתי גננות, אז היו כמה וכמה אמרו שהם עשו נגיד יום של מאכלי עדות, ואז הילדים הביאו ככה אוכל מהבתים, והם התייחסו למגוון של המאכלים, או שנגיד יש איזשהו מפגש חוויות בגן, שהילדים מראים חוויות מהבית ומראים את זה באמצעות תמונה, אז ילדים נגיד צילמו את הארוחות המשפחתיות שלהם, ואז היה הזדמנות בעצם להסתכל על השולחן של האוכל, אבל באמת יש פה באמת הרבה מאוד מגוון של רעיונות. בואי נרחיב עוד טיפה את הידע של המאזינים והמאזינות, ותספרי לי קצת איך את נותנת מקום לשפות האלו של הילדים. את ציינת עכשיו באמת את זה שהשילוב של בין בית לגן. אני כגננת בטבעי שלי תמיד יצרתי איזושהי קבוצה, באמת שעובדים בגני תקשורת, חלק מהמטרות של העבודה עם הילדים זה לספר חוויה. ואני תמיד בחרתי שסיפור החוויה יהיה חוויה שהיא הכי נוגעת להם ללב, והכי קרובה אליהם, וזה בעצם שיתוף פעולה מלא של ההורים, וזה שביום ראשון הם שולחים תמונה של חוויה שהייתה בבית, ואז בעצם אוטומטית הפעילות הזאת, החוויה הזאת, היא מחברת בין בית לגן, וזה אני חושבת הדבר הראשוני שקורה בתוך הגן שלי כגננת עם שיתוף פעולה של הורים, והחיבור של הילד בין הבית לגן. כמו שאני כגננת אוהבת לשלוח חוויות מהגן להורים, ואני גם מבקשת מההורים, תראו את התמונות לילדים, ככה הם יכולים לספר לכם מה היה בגן. ואותו הדבר אני רוצה ומצפה מההורה שיספר לי מה היה בבית, ושהילד ידע גם לספר לי מה היה בבית, ואז החיבור הזה הוא הראשוני. ברגע שאנחנו יוצרים חיבור כזה, אז כשיש איזה משהו מאוד משמעותי, כמו חג, כמו כל דבר שקורה שהוא חריג, שהוא אחר, אוטומטית השיח עליו הרבה יותר פתוח, יותר קל, יותר נעים, ועם הרבה יותר שיתוף פעולה גם של הילד, וזה מחבר את הילד, וגם של ההורים. לגמרי, אנחנו גם צריכות לזכור שיש פה ילדים בגנים, שלא כולם ורבליים, לא לכולם יש את היכולת לספר במילים על החג שהם חווים בבית, או על הייחודיות של הבית שלהם, והתמונה הזאת היא מספרת לנו הרבה, המקום הזה של המפגש. אז בואי ככה נחזור לשפות, בעצם הילדים האלו מדברים מגוון של שפות, ואנחנו ככה יודעות שלמעלה ממחצית מילדי העולים חשופים ליותר משפה אחת, ובגן הם הרבה פעמים פוגשים את השפה הדומיננטית, והם נחשפים אליה ולאט לאט רוכשים אותה. ובואי נדבר קצת איך את כגננת בעצם כן נותנת מקום לתוך למגוון של השפות האלו. אני חושבת שהשיח, בגלל איך שאני גדלתי, והשיח שלי כשיר, כמי שאני, כן. היא מאוד לראות את האחר. אפילו היה לי פרויקט בגן פעם אחת, שבעצם בא מהילדים, ועשינו סוג של מסע. כל פעם ביקרנו במקום אחר בעולם,
ולמדנו מה קורה שם, בלי קשר לעדות, בלי קשר למי שנמצא אצלנו בגן. כן, חיפשתי את הקשר של הילדים יהיה יותר. למשל, הייתה לי סייעת רוסיה, אז עשינו ביקור ברוסיה, ולמדנו על רוסיה ועל הדגל של רוסיה, ועל מקומות קדושים שיש ברוסיה, או מקומות מאוד משמעותיים שיש ברוסיה. אז הכנסתי את הדבר הזה. וככה לאורך המסע, ובסוף זה הפך להיות גם סוג של נושא שנתי, ממש מתוך הילדים ומתוך הסקרנות, שעשינו דרך כזאת שביום העצמאות למדנו ממש על ישראל, ולמדנו על ארצות הברית, ולמדנו, ממש עשינו כזה מין מסלול לפי העניין של הילדים, לפי שאלת שאלות של הילדים, וזה היה פשוט מדהים, כי הסקרנות של הילדים לתרבויות אחרות, לשפות אחרות, ואני אגיד גם שילדים על הרצף יש להם קליטה לשפות, ובתוך שנייה הם למדו איך אומרים כמה מילים בכל שפה, ועצם זה שילד חשוף למשהו אחר, זה מתנה בשבילו, ואני מבחינתי זה משהו שהוא הכי טבעי שיש, זה משהו שהוא חשוב, כי אנחנו גודלים במדינה כזאת, אנחנו חיים במדינה כזאת, שבאנו מהתפוצות, כל אחד יש לו תרבות אחרת, יש לו דעות אחרות ומחשבות אחרות, והוא גם חוגג חגים בצורה אחרת, אז ובאמת, וגם שוב, חלק מהמסע, למשל היינו במצרים, והיינו כאילו לפי החגים, ממש לקחתי את זה, וזה הפך לנושא השנתי, וחיברתי את הילדים כל הזמן לתוך המדינה, בגלל שהיינו אנחנו כיהודים מפוזרים בתפוצות, ועד שהייתה לנו מדינת ישראל, וזה הפך ממש לסוג של נושא דרך העולם הזה. והיו לכם לאורך הדרך ילדים שהם לא דיברו את השפה העברית בעצם, שהם דיברו את השפה של הבית? היה לי ילד אחד, שהיו לי שניים בעצם, שניים שדווקא ההורים, הם היו עולים חדשים מרוסיה, שתי המשפחות האלה, שמשפחה אחת החליטה שלא משנה מה, אנחנו לא לומדים עברית, והילד כן הצליח ללמוד את העברית, אבל היה לו קשה, כי ברגע שאין את השיתוף פעולה בין הבית לגן, ראינו את המחסומים האלה גם אצל הילד, אבל הילד ידע עברית הרבה יותר טוב מההורים באיזשהו שלב. לעומת זאת היה ילד שלא היה בשום מסגרת, ומעולם לא דיבר בעברית, וההורים עשו לנו מין מילון כזה, של כמה מילים שנדע שאם הוא אומר אותן, אז שנדע מה לעשות איתו, ושנדע איך, ולאט לאט הוא גם למד את השפה העברית. כשעבדתי בגן עם הילדים הצ'רקסים, בעצם זה ילדים, היו לי 3 ילדים שלא דיברו עברית בכלל. זה בתים שכן דוברים עברית, כי הצ'רקסים מדברים עברית. אבל בכפר שהם גדלו בהם, שהם גודלים בו, עד כיתה א' לא לומדים עברית. וברגע שהם נכנסו אליי לגן, הם בעצם נכנסו לגן שהוא לא בכפר שלהם, והיינו צריכות ממש ללמד אותם את העברית, ממש. ועכשיו, צ'רקסית, אין לי קשר לצ'רקסית. והייתה אחת האימהות, עשתה לנו ממש מילון, שהיה מודבק בכל מיני פינות בגן, כדי שאם הילד מבקש, כמו מים, אמא, חיבוק, פיפי, כל המילים הכי בסיסיות שיש. כמה משמעותי זה, השיתוף פעולה הזה עם הבית. זה מאוד מאוד חשוב, וגם אני חושבת שהפתיחות של הגן חשובה, כי אם יש גן שיבוא ויגיד, פה מדברים עברית, לא מעניין אותנו שום דבר, אתם עכשיו בבית, תלמדו את הילד שידע, אני לא עושה שום דבר, במין קיבעון כזה. אבל הגן כן מזמין את זה, אני כגננת וכאשת חינוך, אני כן מזמינה את הרב תרבותיות, וזה בסדר, אז אני אלמד במשך חצי שנה, ואני אבין בדיוק איך להבין את הילד, ובמקביל אני גם אדבר איתו רק עברית, ובאמת אפשר להגיד שאחרי חצי שנה, הילד ממש התפתח בשפה העברית, הרבה יותר מבשפה הצ'רקסית. והבנו שככל שנדבר איתו, וגם ההורים, ופה גם ההורים הבינו, שרגע צריך לעצור עם הצ'רקסית, כי קשה לו עם הריבוי שפות. והיום אני יכולה להגיד שכבר אחרי שהוא ביסס את העברית, הוא גם פנוי לצ'רקסית, והיא לא הלכה לפח הצ'רקסית. הוא הצליח ביחד להדביק את הקצב, ואותו דבר אני גם פגשנו את זה עם ילדים שדוברי רוסית, ופגשתי את זה עם ילדים שדוברי אנגלית,
ופגשתי את זה עם בית שאפילו היה לי, שבאמת זאת ילדה שהיא יהודייה, משני הכיוונים היא יהודייה, אבל אמא שלה היא ממקסיקו, אבא שלה הוא מהולנד, כל אחד מדבר איתה את השפה שלו, שזה ספרדית ופלמית, הם ביניהם ההורים מדברים באנגלית, וואו. והילדה איתי מדברת בעברית, והכל, והיה מקום להכל, והכנסנו לתוך הגן את כל התרבויות האלה ואת כל הדברים האלה, ואם יש, זה לא תמיד קורה, שיש הורים שממש משתפים פעולה, כמו שאת תיארת, שעושים ארוחות וכאלה דברים, לא תמיד זה קורה, לא תמיד יש שיתוף פעולה כזה עם הורים, אבל כשכן יש שיתוף פעולה כזה עם הורים, הגן יכול להמריא, פשוט להמריא בתחום הזה. כן, אז לפני שנצלול באמת לשיתוף פעולה עם ההורים, כי זה באמת איזשהו מפתח באמת מאוד משמעותי כדי להכניס את הרב תרבותיות לתוך הגן, אני כן רוצה רגע לחזור לשפות. אז אני חושבת ששיר העלתה פה משהו שהוא מאוד משמעותי, באמת הילדים האלו שהם מצטרפים לתוך המערכת ולא בהכרח מכירים את השפה העברית, והצוותים, אתם צריכות להיות מודעות למקום הזה, ולאפשר לילדים להתבטא בכל מיני אמצעים, אם זה כמו ששיר אמרה, דרך המילון הזה, או אפילו אמצעים שהם לא מילוליים, דרך הלוחות תקשורת, גם אם זה ילד שהוא בתפקוד מאוד מאוד גבוה, עדיין אפשר לתת את המקום של הלוח תקשורת שיתמוך בלמידה השפתית שלו, הזרים הוויזואליים האלו, הסמלים המודפסים, זה מאוד מאוד משמעותי שהם יהיו נגישים לילדים, כדי לאפשר להם את הביטוי בעצם העצמי. בעצם שיר העלתה גם בהתחלה את המקום הזה של איך אנחנו גם נותנים מקום לשפות דרך מוזיקה, סיפרת שחגגתם את חג הסיקט ושמתם את המוזיקה בגן, אני שמעתי גם על עוד גננת שהכניסה לגן שיר מעבר, אנחנו ככה יודעות שעם הילדים על הרצף זה מאוד מאוד עובד, השירי מעבר, אז השיר מעבר לשטיפת ידיים היא הכניסה ברוסית, וככה בגלל שבאמת היה ילד אחד שבבית שלו דיברו את השפה הרוסית, וזה מאוד מאוד דרבן אותו לשטוף ידיים, וככה כל הגן, ממש כל הגן, למד את השיר ברוסית, ולאורך זמן הם כולם כבר ידעו לשיר את השיר של שטיפת ידיים ברוסית, וזה ממש היה מחבר, וזה ככה גם נותן איזשהו דימוי שהוא חיובי לתוך המקום הזה, נותן איזושהי הזדמנות שהיא שוויונית בתוך החברה, אז זה מאוד מאוד משמעותי. את חושבת כשאת אומרת את זה, כן. זה ממש מזכיר לי בבקשה, תוסיפי לנו. שבאמת הייתה לי ילדה שהיא דיברה רק רוסית בבית, היה לה מאוד קשה ללמוד את העברית, מאוד מאוד קשה ללמוד את העברית, אז אנחנו בגן, היה לנו מילים מאוד ספציפיות שאותם היא ידעה וגם הם מאוד עזרו לה, והתחלנו, וכל פעם היינו אומרים לה אותם בשביל להרגיע, בשביל שזאת תהיה התקשורת הכי מינימלית שיכולנו שפתית, ולא באמת כמו שאמרת עם לוח תקשורת. ואז הגיע השלב שאחד הילדים ידע שהמילה אחת ספציפית מאוד עוזרת לה, כן. אז הוא היה אומר לה אותה ברוסית, ואז זה נורא ריגש לראות את הילדים שהם מבינים שאם הם יגידו ברוסית, אז היא תשתף איתם פעולה, היא תקשיב להם, היא תהיה איתם, וזה באמת, בעצם זה מכניס את זה שאם אנחנו כגננות בגן נשתמש בשפה הזאת, הילדים דרך החיקוי מבינים שזאת הדרך. הם מבינים שזה לגיטימי שיש כל מיני שפות, הם מבינים שזה לגיטימי שיש כל מיני תרבויות שהם נחשפים אליהם. נכון. כמה זה משמעותי שגם הקבוצה מבינה את זה, זה בעצם המקום של הרב תרבותיות, זה ככה הם יגדלו להיות חברה שמקבלת את המגוון התרבותי הזה. וואו, זה כל כך משמעותי, תודה, באמת, איזה כיף שנזכרת בזה. אני רוצה ככה גם לשאול אותך, אנחנו דיברנו קצת על הסביבה של הגן, איך את מעצבת את הסביבה של הגן, בעיקר סביב חגים. את יכולה רגע שוב להזכיר את זה, או לפרט על זה קצת יותר? אני מזכירה, אנחנו גן יהודי. אז כן, מה שמוביל את החגים ואת סדר השנתי, הוא באמת יהיה סביב החגים היהודיים. אני יהודייה, זה מה שאני יודעת הכי טוב ללמד, וזה מהעולם שלי, ובאמת רוב הילדים תמיד בגן יהיו יהודים, שיחגגו את החגים היהודים. וברגע שגם יש לנו ילד למשל שהוא אתיופי,
אז הצבע העור שלו הוא שונה, אז אנחנו נכניס את זה שאנחנו יהודים, אבל כל אחד מגיע ממקומות אחרים, וזה באמת עוד משהו של רב תרבותיות, ומתוך זה אנחנו גם יכולים לצאת לחגים האחרים, כמו הסיגד, כמו שאמרתי, שזה ילד יהודי, שבא מאתיופיה. מה מייחד את העולים מאתיופיה? הדבר ראשון, אנחנו רואים חיצונית, את השוני החיצוני. רוב הילדים הם בצבע עור אחד מסוים, והילדים שמגיעים מאתיופיה, צבע העור שלהם הוא שונה. אז זה לא אומר שאנחנו לא אוהבים אותו, זה לא אומר שאנחנו לא מקבלים אותו, זה אומר שהוא פשוט אחר מאיתנו, וכל אחד הוא אחר, ואני חושבת שלאורך כל השנה אנחנו שמים דגש על זה שכל אחד הוא אחר. אני חושבת שבגן תקשורת במיוחד, איך שאני עובדת, דבר ראשון זה מתחיל מכתיבת התלאות. כל ילד יש לו מטרות מסוימות, יש לו קשיים מסוימים, לעומת הדברים החזקים אצלו, שכל ילד הוא שונה. כבר מתחילת השנה אנחנו רואים כל ילד עם חוזקות וחולשות בהתאם לעצמו. ואיך אנחנו בהתאם לעצמו הזה מתאימים את זה גם לקבוצה. ובאמת ככה אני מכניסה את זה לתוך הגן. אז אני שוב חוזרת לשאלה שלך של איך אני מכניסה לתוך הגן את החגים. אז באמת מה שמוביל אותי בסופו של דבר להזכיר את זה שאנחנו גן יהודי. גן יהודי, ואם במקרה בשנה הספציפית יש לי ילד שבא מתרבות אחרת ושונה, כשמגיעים לזמן הזה, כמו למשל הקריסמס, הנובי גוד, הסיגד, הרמדאן, אז אני אזכיר את זה, כי זה הזמן שקורה גם בבית שלהם משהו. אני לא סתם יבוא ואגיד את זה בתחילת השנה, מה יהיה לנו. אני לקראת החג ספציפית, אני אעשה את זה. אז לפני שאני מתחיל החג הספציפי של אותו הילד, אז אני אדבר קודם כל עם ההורים, אני אשאל אותם מה מיוחד בחג. האם הבית מקבל צורה אחרת? כמעט תמיד הם יגידו לי כן. כי יש להם סמלים מסוימים שמגיעים אליהם הביתה. את אותם הסמלים האלה אנחנו עושים בגן. אז למשל, אם יש לי ילד אחד, אז אני אביא עץ, למשל כמו שעשינו בקריסמס, הבאתי עץ קטן, במפגש הבוקר, ממש לקראת חגיגת החג אצלו בבית, שאני יודעת שגם אצלו בבית כבר שמו את העץ, אז אני מביאה עץ קטן כסמל שהילדים יראו מה זה עץ קריסמס. אני לא אעשה לוח כזה, אני לא אעשה פינה כזאת, זה לא איזה משהו שאני נותנת לו הרבה מקום, אלא אני מזכירה ואני מחברת את התרבות של הילד לתוך הגן. אני ממש זוכרת את זה, כמה הוא התרגש שהוא קיבל את הבית שלו פתאום בגן, וגם כמה כל שעה הילדים התרגשו, אני חושבת שהם כן מכירים את זה מהיוטיוב, הם כן שומעים את זה מכל מיני מקומות, ואני חושבת שזה היה להם מאוד מאוד ברור שזה החג שלו, שהוא חוגג בבית. הם גם דיברו על זה שהם לא חוגגים את זה בבית, והם מאוד מאוד פרגנו לו ומאוד התרגשו בשבילו, שלו את המתנות הקטנות מתחת לעץ, ושאלו אותו מה הוא יקבל, אני ממש זוכרת את זה כחוויה משמעותית. נכון, וזה גם בגלל שהם מציינים את זה ולא חוגגים את זה מאוד בגן, הילדים יודעים לעשות את ההפרדה הזאת שזה לא שלהם. ולעומת זאת, כשהיה לי גן עם 3 ילדים מתוך 8 שחוגגים, כן הרגשתי את הצורך לעשות פינה כזאת בגן. הרגשתי את הצורך לעשות קיר קטן עם סמלים קטנים, ככה ממש עם מעט מאוד סמלים, וזה היה בעיקר קישוטים, כי יש משהו שההורים אמרו לי שמה שמאפיין את החג הזה זה הקישוטים. כן. אז אחת האימהות הביאה לנו את הקישוטים האלה ושמנו אותם ככה בגן בפינה, ואמרנו זאת הפינה, פינת הרמדאן. ואני מודה, הייתה לי סייעת שהיה לה מאוד קשה, כן. מאוד קשה לקבל את זה, ויצאה בהצהרה, זה גן יהודי, לא צריכה להיות פה פינה כזאת, אבל אני כמובילת הגן, כגננת, כרואה את האחר, הרגשתי את הצורך, ולא סתם הרגשתי את הצורך, כי כשההורים כל יום נכנסו להביא את הילד, ולהחזיר את הילד, והם ראו שקיימת פינה כזאת, גם ההורים ידעו
שאני כגננת רואה את הבית של הילדים האלה. שאני למרות שהם הכניסו את הילדים שלהם לתוך גן יהודי, לא בתוך הכפר שלהם, הם יודעים שעדיין לא מוחקים להם את הזהות שלהם. וזה יצר המון תקשורת חיובית עם ההורים ועם המשפחות, וזה קירב, וזה פשוט קירב, וזה עשה רק טוב. ואותה הסייעת בדיעבד הבינה את הרציונל? גם אם לא. זה נגמר החג, הורדנו את הדברים וזה עבר. את שלמה עם זה, זאת ההחלטה שלך וזאת הבחירה שלך כגננת. לגמרי. כמה זה משמעותי, אם את מרגישה שאת יכולה להוביל את הדבר הזה ולתת לזה את הביטוי, באמת אני מזכירה שאפשר לבחור איך לתת את הביטוי. שירה העלתה פה את המקום של הקיר, כי באמת היה לה בסוף כמה וכמה ילדים שחגגו את הרמדאן. אתן יכולות לבחור אפילו לעשות את זה ברמה של עם הילד, שמעתי על גננות שעושות את זה באופן פרטני עם הילד, או כמה חברים ביחד, שהם ברמות תפקוד יותר גבוהות ויכולים לעשות את ההפרדה מה שלי ומה לא שלי. זה ממש איזושהי החלטה של הגננת איך לתת את המקום הזה וכמה זה משמעותי. אני גם חושבת שכל גננת יודעת לזהות באותה שנה מי ההורים, מי הצוות, מי הילדים, ולפי זה לדעת מה הכי נכון לגן שלה. ולא לבוא עם מין מחשבה כזאת שהשנה זה מה שאני עושה ולא מעניין אותי שום דבר. נכון, יש כל מיני דרכים לעשות את זה. אני רוצה גם להגיד פה עוד דברים שעלו ברעיונות של הסמינריון שערכתי, גם נגיד בנות תיארו שאפילו הן עושות לוח קיץ, ובלוח קיץ הן יכולות לשים תמונות של כל מיני ילדים, ילדים כאור, ילדים שבעצם רואים על הילדים שהם מגיעים מכל מיני מקומות. גם כשאני מכינה מצגת בגן, הרבה פעמים אני עבדתי עם המסכים, אז כשהכנתי מצגות באמת ליוויתי עם ילדים ממגוון תרבויות, דיברנו כמו שאמרת על השפות, אז גם אותו דבר בהקשר הזה. נסתכל קצת אני אגיד שבאותו אופן אפשר גם לעשות את זה בתוך המרחב המשחקי, גם בתוך המרחב של האזור משחק סוציו-דרמטי בגן, גם שם כל כך הרבה מסרים תרבותיים, אפשר לשלב דמויות משחק שונות, בובוטים, צבעי אור, מגוונים, אביזרים מתאימים, למשל פרטי לבוש כמו כיפה במטפחת, אבל גם פתאום אפשר לשים גם חיג'אב שיכול להיות שם. אני אגיד גם שיש את הבובות פרסונה, שגם זה בובות שפיתחו משחקים לעתיד יחד עם חוקרת מאוניברסיטת תל אביב, שאלו בובות ממש בגודל הילדים, ויש להם זה מגוון, בעצם בובות ממגוון תרבויות, עם זהויות שהן שונות, ואפשר גם אותם לשלב בתוך הגן. גם ספרים, יצא לך ככה, אני זוכרת שאת באמת גם דיברת על זה, שסיפרתם את הסיפור של הסיגד. נכון. אז איך ידעתם בעצם את הסיפור, במה נעזרתם? אז אני עשיתי שיעורי בית, וממש קראתי את הסיפור הגדול סביב הסיג, והתאמתי את זה לילדים. וממש במאוד קצר של הדרך שהם עשו, וכן, כמו שהזכרת שאת עובדת הרבה עם המסך, גם אני גננת שעובדת המון עם מסך ועם מצגות ועם דברים, ופשוט הכנתי איזושהי מצגת עם סרטון שמסביר ברמה הכי נמוכה כאילו בשביל ילדים, מה זה המסע הזה שהיה לישראל, וזה שהם הגיעו לארץ הזאת, וזה גם מאוד מקרב את זה שאנחנו גן יהודי ושאנחנו בארץ ישראל, זה מאוד חיבר עוד יותר את הילדים לתוך הסיפור הזה של איפה אנחנו נמצאים ומה הדרך שאותה משפחה עשתה, והראינו גם על המפה מאיפה הם מגיעים, וממש למדנו את זה ברמה כמובן שהכי מתאימה לילדים. עכשיו כמו שאמרת, יש ילדים ספציפיים שרמת התפקוד שלהם לא מתאימה לזה, אז אני לא אעשה את זה עם כולם, אני יכולה לעשות את זה עם הילדים שיראו עניין, שזה הרבה יותר יתאים להם, ואז זה באמת לחלק את זה כבר לקבוצות. מה שכן, הדבר שהכי זה שאם הייתי עושה איזושהי יצירה סביב הנושא הזה, זה כן היה לי חשוב שכל הילדים יחוו איזה חוויה סביב הנושא שנלמד. אז באמת מה שאת אומרת זה שאת בנית סיפור, ויש כל מיני דרכים לעשות את זה, באמת שיר הלכה ואספה את הידע שלה בעצמה, וגם אפשר ממש בתוך הספרייה של הגן לשלב כל מיני ספרים שהם מצביעים על תרבויות שונות. יש את הספר ממש, אם אנחנו מדברות על אתיופיה, אז יש את
אלמה זה פוסעת בשבילי ילדותה, שמתאר את העלילה, ממש של העלייה מאתיופיה לישראל, אבל ככה אם תסתכלו, יש מגוון מאוד מאוד משמעותי של ספרים רב תרבותיים. אני חושבת שיר שאחד הדברים הכי משמעותיים שסיפרת פה לאורך כל השיחה שלנו, זה כמה הקשר עם ההורים הוא גורם מאוד מאוד משמעותי, שיכול לתרום לתוך ההכנסה של הרב תרבותיות לגן. נכון, בכללי העבודה, אני לא יכולה להכניס את הרב תרבותיות בצורה הכי מיטבית שיש, אם ההורה לא יעזור לי. כי בעצם כל המטרה היא לחבר את הילד, את מה שקורה בבית שלו, לגן. ואם ההורה לא ישתף איתי פעולה, זה לא אומר שאני לא אעשה את זה. אני אעשה את זה כי ככה אני חושבת, וזאת הדרך שלי כגננת. אבל ככל שההורה משתף פעולה, ואני יכולה להגיד את זה מניסיון, שכשההורה משתף פעולה, זה מקבל את הצורה הכי מדויקת שיש, ברמה הכי טובה שיש, ובאמת הילד הרבה יותר מרגיש את החוויה הזאת, כי הוא גם רואה שאמא ואבא מגויסים לגן, יש בי משהו מיוחד, זה נותן את כל הקסם. מהמם. וואו, איזה כמה ידע שהוא משמעותי אספנו היום. אני רוצה להזכיר אותו ככה בנקודות. אנחנו התחלנו קצת מהרקע לרב תרבותיות, שיר ואני דיברנו על בעצם על כל הכלים הפרקטיים שאתם, כל מי שמאזין יכול לקחת מהמקום של לציין חגים עד לרמה של לחגוג את החגים בגן, איך אנחנו נותנות מגוון מקום למגוון השפות שיש בגן, אפשר לחשוף למאכלי תרבות, אפשר בעצם לחשוף את הילדים למגוון התרבותי דרך המרחב של התוכן או דרך המרחב של המשחק, אפשר לחשוף דרך המקומות של בכלל הספרייה אולי, וכן אני רוצה רגע להגיד שבאמת בכל הדבר הזה עומד הבסיס של מה שאתן מאמינות פה בגננות, כי אתן צריכות לגבות את הדרך שלכן, ומצד שני גם החיבור הזה עם הבית של הילד וכמה הוא משמעותי, המערכת יחסים הזאת של השותפות והתקשורת עם הבית, כדי לתת מקום לתוך המגוון התרבותי הזה, ובאמת כמו שאמרת, בשביל בכלל להכיר את הבית ולדעת מה אנחנו מביאים לתוך הגן. טוב, אז אנחנו נסיים בזה, ואני רוצה להיפרד לשלום משיר, ותודה שהגעת, וכמה כמה הרחבת את הידע שלנו, אז באמת תודה. באהבה. ביי לכולם, להתראות, תודה שהאזנתם.